את השער. כן, עם מצב דומה. מיטרבסקי, רגל ימין, לוקח את הביתה, והכדור? וואי, כמעט מח... בליגה. מזל שהיום יש להם כאן את מחמוד קנדיל, כי המצב כאן היה יכול להיות הרבה יותר גרוע. והאוהדים של סכנין לא אוהבים את מה שהם רואים כאן על קר הדשא. הם לגמרי לא אוהבים. של הפועל קריית שמונה, שצריכה לעשות את הדברים מהר יותר. הנה אסמאעיל ריאן, ברי שם מצטרף, גרסיה נמצא בספק נבדל, ריאן לא מסר לו ועשה נכון, עכשיו הוא עשה פחות נכון. כן, אבל הכוונה שלו הייתה נהדרת. הפועל חיפה. זו הפתיחה שלנו, מחצית הזו. שורק את הכדור הזה, ומיטרבסקי לוקח מעל השער. הכדור הזה צריך היה להפוך לשער. אבל לצערי... רגע. לצערי זה תקופות עם רגל שמאל טובה, ויכול לעזור, יכול לעזור לקבוצה. פועל חיפה עם כדור ראשון לעברו של עידן שמש, יחד איתו גם... היא חייבת את השלוש נקודות היום, כי זה משחק שהיא חייבת לקחת. קיבוץ כדור טוב. מצוינת של מיטרבסקי. עכשיו טעות שמייצרת את הפיתה. האמת, לעשות פעם עושה את החילופים המצחיקים שלו. אני לא... לא מבין מה. אתה אומר תישאר כך, תסיים פה בשלוש או בארבע. איבוד כדור. זה יכול להיות מעניין. גנון. עכשיו של דור מלול, יפה שהוא לא ויתר. זלקה, לפני פלקושנקו, נדובב גבאי, אבל גם הוא לא מצליח להשתלט. שלמה, זה רק מיטרבסקי, זה לא יודע. מיטרבסקי. מיטרבסקי זה מזה, סרט אחר, אני חושב. אליאל פרץ, ניסה למסור את זה לדובב גבאי. הנה תמש, דור מלול הקפטן של הפועל חיפה. הנה הקרן, וכמעט זה הולך פנימה. לדעתי הז'ובל לקח פה גול לגיצר. אני גם חושב. המחצית האחרונה בהחלט בעולם כולו לשנת 2018 יצא עכשיו לדרך. בואו נראה לעולם שאנחנו יודעים להפקיע שערים. ביתר עכשיו תוקפת את השער שמשמאל. הכניסה הזאת בקו שני שבלבלה את תמש, היא זאת לא פחות חשובה מהבישול והשער. קלטיץ, תראה דוד קלטיץ, כמה הוא מהיר. עבד מחכה לכדור, גם מוליץ' מחכה לו. הנה ההזדמנות של רז כהן. הכדור הזה נהדף. נתניה יוצאת להתקפה, אבל זה נבלם אצל תמש. הגיע אל הכדור הזה, נשאר עם הכדור הזה. רק תמש מולו עכשיו, בצ'יראי. הפעם הסללום שלו נעצר. כרגיל, שישה שחקנים בלבן בתוך הרחבה של אסף צור. כדור מוקפץ, מטייל, ועכשיו נבעט כמעט פנימה, כמעט. מבוקה. זה... אתם כבר הבנתם שהירוקים הם ערבים פה הערב, מה שכל אחד יכול לעשות. סויסטאד, אופי של עבודה, עושה הקשר השוודי הזה היום. המצירה של אראל לא מדויקת. נתנתי עכשיו.
פרמוט. זהו, סימן להם קו והם עומדים בפני הקו. כמו לא יוותר להם. עקשן אמר. שניים בחומה. חדידה. מעלה את זה לרחוק. טוב! והכדור הזה יוצא לקרן. מזל גדול. גדול! מי פגע? אני חושב שזה פגע בכלל בשחקן של הפועל חיפה. אני חבר. בוא נראה את זה שם בקלות מגל הראל. עכשיו מכניס את זה פנימה. גדר. אין לו אפשרות לבעוט, אז אולי הם מגיע מאחור, עוד הזדמנות. תוספת. שוב בני סכנין, יש שם את יב שמי, שמי למרכז. עשרה פזורים של פתיחת העונה. חבל פשוט שהוא היום חסר כי... בוא תראה מה עושה דיאלה בבידי, משאיר את זה לסלים אמר שמוציא את הרוחב, לוסיו. עוד זה לפתוח רגליים. עוד קרן. לחדרה, ממש, חדרה יוצאת קדימה, אבל כבר שבעה שחקני הגנה של הפועל חיפה נמצאים באזור המחצית המגרש שלהם. בינתיים כדור טוב של אמש ללוסיו, הכדור חוזר לאמש, מניף עכשיו את רגל שמאל. חדרה מצליחה בגלל ההגיעות של המשחק לחזור חזרה ועכשיו. הנה אליאל פרץ חוטף את הכדור ומוצא עכשיו את טלי חטיב עם הפנים אל השער, לוסיו מבקש, גם פלומה. אבל חטיב, בדיוק האיש שאתה רוצה שימסור את הכדורים, וחסן אבו זאב ייכנסו. דל. הכדור ארוך, ואין הבדל, אבל יש מספוס. ולהסתכל איך היא יוצאת מהמשברון הקטן הזה. אבל אולי תצא מכאן עם שער, ואולי גם לא. הפועל חיפה קדימה, ולייבוביץ' הוציא כרטיס צהוב, הוא היה צריך לתת בעיקר אחרי שני השערים. שזמיר היא פשוט לא קיימת. הפועל חיפה, la sua quattordicesima squadra in carriera, qui la palla sul secondo palo, arriva Freuler, aereo con Tamas, lo vince Dovan Zapata, incontenibile quando riesce a usare il fisico, sbaglia però il tocco per Papu Gomez. Petrevski. Prova a uscire, palla al piede, non una grande idea, gliela porta via Rezza, poi Masiello, provata la giocata di prima Masiello, ci riprova, si lotta ancora, Pasalic perde il contrasto. Apoel Haifa, Ki Thompson. Kimato Sekan Nezek Hamur. Loka, Mamshichim.